שכחה וזיכרון. בהקשר של, בכל מיני הקשרים, בהקשר שנגיד, אני אביא דוגמה לצורה של זה, זה מופיע. נגיד, דיברתי עם בן אדם, אז שידור על הכעס וניתוק כאילו היה מהרבה מטען רגשי כלפיי, עוינות, אחרי 10 דקות, כאילו לא קרה דבר, מדבר איתי כאילו לא קרה דבר. אתה מתכוון לומר שהוא מדבר איתך בצורה שנראה כאילו לא קרה דבר. כן. זה דוגמה. אוקיי. עוד דוגמה אחרת נגיד, נגיד רודף אחרי איזה משהו, להשיג אותו, ומתאמץ בשביל זה, ומאוד מאוד רצה את זה, עשה עבור זה הרבה דברים, אז פתאום, כשהוא לא השיג את זה, אז הוא מדבר שזה לא אכפת לו בכלל, ובכלל לא... מה השאלה שלך? השאלה שלי... השאלה שלי, יש פה כמה דברים. דבר ראשון... תראה, בוא נדבר על זה שנייה. אני אומר לו, מה השאלה שלך? עכשיו, לכאורה, אתה הבנת מה הוא שאל? למה? פה עוד לא שאל, נכון? אז תסתכל. אני אומר לו, מה השאלה שלך? עכשיו, לכאורה, הוא כבר שואל שאלה. הרי הוא, למה הוא מדבר איתי? הוא רוצה לשאול שאלה. אז איך יכול להיות שכשאני אומר לו מה השאלה שלך, הוא לא יודע להגיד מה השאלה שלו? איך זה ייתכן? ודבר נוסף, איך פותרים את זה? אז מה התשובה? אתה הבנת מה שאלתי? יש אותך מה השאלה, הרי יש לך שאלה. נכון, אתה מנסה לשאול שאלה, אתה לא סתם בא לתת לנו הרצאה, אתה מנסה לשאול שאלה. אתה אומר לך, מה השאלה? תגיד את השאלה, מה השאלה? אתה מחפש את השאלה, מה אתה מחפש את השאלה? ראיתה לך שאלה, אבל אתה צריך לחפש אותה אם היא קיימת. לא הגדלתי אותה, לא הגדלתי אותה, אפשר להגדל אותה יותר, לחדד אותה יותר. לחדד אותה יותר ממה? עוד לא שאלת אותה. אתה לכיוון כאילו. אלא מה. אז בוא נלמד משהו, שמישהו אומר, יש לי שאלה, נגיד, אוקיי? עכשיו, איך אתה שולף ממנו את השאלה? אז לפעמים הוא יודע מה השאלה, או שהוא חושב שאני אומר, יש לי שאלה כזאת וכזאת. לפעמים הוא אומר, יש לי שאלה, אבל השאלה מורפלת אצלו. למה מורפלת אצלו? כי הוא עוד לא הבין מה השאלה, הוא לא מצליח להגדיר לעצמו מה השאלה, אוקיי? ואז כשאתה אומר לבנם, תגיד לי מה השאלה, אתה בעצם מקשה עליו. כדי אומר לו, תגדיר לי מה השאלה, זה כאילו כמו תיתן לי תשובה מה השאלה. כאילו אני שואל אותך מה השאלה, עכשיו אני צריך לתת לי תשובה. אתה מבין? עכשיו, לכן, לפעמים אם רוצים להקל על הבן אדם לשאול שאלה, נגיד אם אתה רוצה להשתיק מישהו, כאילו, לא, מה השאלה? לא, מה בדיוק השאלה? מה השאלה? מה אתה בדיוק רוצה לדעת? למה אתה רוצה לדעת את זה? אז הוא לא יודע ונגמר הדיון. אבל אם אתה נגיד רוצה לעזור לבן אדם לשאול את השאלה, אתה נגיד שהוא מסתבך, אתה אומר לו, בוא תגיד לי מה לא הבנת. לא מנסה להבין מה לא הבנת? מה לא הבנתי? לא, אני לא יודע מה לא הבנתי. אוקיי, בוא תגיד לי מה היית רוצה להבין יותר טוב. בדרך זה אתה ממפה את מה שהוא מנסה להבין יותר טוב. הבנת לכן? עכשיו, דבר נוסף, אוקיי, זה אחד. עכשיו, אותו דבר נגיד לגבי בנם שבא אומר, יש לי בעיה. אומר לו, טוב, אז הוא מספר לך סיפור. זה אוקיי, אבל מה הבעיה? אז הוא מתחיל להסתבך בלהסביר מה הבעיה. אוקיי? יש הרבה מקרים כאלה, מישהו אומר, יש לי בעיה, ואז הוא מתחיל לספר סיפור. לא טוב, אבל מה הבעיה? אז הוא לא מצליח להגיד מה הבעיה. ואז אתה אומר לו, אוקיי, בוא תגיד לי, נגיד, מה היית רוצה להרגיש. או כאילו לפעמים עדיף לקחת את זה למקום יותר מופשט, או למקום פחות מוגדר, שדרך שם יותר קל לבן אדם להסביר מה הוא לא מבין. זאת אומרת, שכשאתה יושב עם עצמך ומחפש, נגיד, מנסה להבין את השאלה, תשאל את עצמך, את השאלות שלך תתמלל, את השאלות, תתמלל אותן למה אני לא מבין מספיק טוב, או מה לא ברור לי מספיק, או מה אני רוצה להבין יותר טוב. אתה הבנת מה אני אומר? כן. אה, אתה? כאילו, שיש שתי צורות, שתי דרכים, להתייחס לשאלה לא מספיק מוגדרת של בן אדם.
כיוון אחד זה להגיד לו שיגדיר את זה יותר, אז מאחר והוא לא יודע להגדיר את זה, אז או שהוא יגדיר את זה יותר, או שבגלל שהוא לא, עדיין הוא מופל אצלו, לא מצליח להגדיר את זה, אז כאילו השאלה נעלמת לו. אז זה פחות עוזר לו, נגיד, לחדד את השאלה שלו, כי לפעמים יכול להיות שהדרישה שלי שיגדיר, אז יגרום לו לסגת מהשאלה. אבל לא להגדיר אותה. כי לא מצליח להגדיר אותה. אבל לכיוון אחר, אם אני רוצה באמת לעזור לו, אז אני מבקש ממנו שיתייחס לשאלה שלו מכיוונים אחרים שיותר קלים לו. שפחות צריך להגדיר בהם. שפחות, הוא מתייחס לשאלה, אבל לא בצורה פחות מוגדרת. נגיד, מה אתה לא מבין, מה אתה לא מבין, מה היית רוצה להבין, תעצור בעניין הזה. ואם אתה שואל אותו מה היית רוצה להבין והוא לא מוצא תשובה, אז הרבה פעמים עדיף לשאול מה היית רוצה להבין יותר טוב. הרבה פעמים שאתה אומר למישהו מה היית רוצה להבין, במוח שלו הוא מריץ, רגע, מה אני לא מבין, אבל אני מבין. אז אם אתה מבין, אז מה השאלה? אבל עדיין יש לו שאלה. אתה צריך לשאול, תגיד לי, מה היית רוצה להבין יותר טוב? הוא אומר, מוקי, מה אני יכול להבין יותר טוב? כאילו שזה לא נמצא בקונפליקט עם מה אני לא מבין. נגיד שמישהו בא, יש לו בעיה, ואומר לו, טוב, מה הבעיה? לא, אין לי בעיה, אז מה אתה רוצה? לא, אבל יש לי שאלה בעיה, אז תגיד מה הבעיה, לא, אוקיי, טוב, מה היית רוצה שיהיה יותר טוב? ובעצם נגיד בצורה עקיפה, מה הבעיה? לשקר איתו את השקר. לא בהכרח את השקר, לא בהכרח את השקר, אבל אתה יודע, לזרום לפי החשיבה שלו. את הנושא הספציפי הזה, מה שאמרת, שהבנת? כן. אוקיי. רגע.